סופר על ידי זוג שהתחתנו ברוך השם, עבר שנה, עבר שנתיים, עבר 10 שנים, והילדים לא באים, צערנו הרב, אין ילדים. אז הלכו, עשו טיפולים, ברוך השם, האישה נכנסה להיריון, ומגיע חודש ראשון, חודש תשיעי מגיע, ברוך השם, נכנסת האישה לחדר לידה, עובר שעה, עובר שעתיים, הבעל מחכה בחוץ, נו, מה קורה? מחכה. אבל כלום, אין שום תשובה. ואז הרופא, אחרי 3 שעות, יוצא כולו אדום, מזיע, אומר לו, כבוד הבעל, אני צריך את ההכרעה שלך. לצערנו הרב, ההיריון נקלע לסיבוכים, ושתיהם נמצאים בסכנה. עכשיו, יש לי אפשרות להציל רק אחד מהם. או את האישה, או את התינוק. מה אתה אומר? מה עושים? צערנו הרב, שלא נדע מאף אחד מישראל. שאלה קשה מאוד. הוא אומר לו, תן לי להתקשר לרב. הוא אומר לו, שום רב, שום כלום. עכשיו, תוך דקה אתה צריך לענות לי תשובה. אי אפשר יותר מזה. הוא אומר לו, טוב, אני יכול לדבר עם האישה, היא בהכרה. הוא אומר לו, כן, כנס. שתיהם בוכים, לא יודעים מה להגיד. אבל האישה אומרת לבעלה, תקשיב טוב, הרי אנחנו חיכינו לילד כל כך הרבה זמן, אז אני מוכנה לוותר על עצמי בשביל הילד הזה. אבל אתה כל הזמן תגיד לילד הזה שאני את החיים שלי הקרבתי בשבילו. וככה היה לצערנו הרב, האישה נלקחה לבית עולמה, והתינוק יצא בריא ושלם, וכידוע לכם, תינוק לא יודע כלום מהחיים שלו, גודל שנה, האבא מספר לו ביום הולדת, אתה יודע, היום יש לך יום הולדת של גיל שנה, אבל באותו יום של יום הולדת שלך, מה זה גם כן? ההזכרה של האמא. לוקח אותו לקבר, מספר לו, עובר עוד שנה, עובר 10 שנים, וברוך השם מגיע הילד לגיל בר מצווה. גיל בר מצווה, אבא אומר לו, עכשיו יש לך אפשרות פעם ראשונה מה לעשות? להגיד קדיש על אמא שלך. הילד אומר לו, טוב, אני לא יודע איך אומרים קדיש, בוא תגיד לי. הילד בא, לוקח את הסידור, ואז הוא אומר, התקדל וקדש מרבה, בעל מה דברה? אבא שלו נותן לו סתירה על המקום, אתה לא מתבייש. אמא שלך הקריבה את החיים שלך, את החיים שלה למענך, ואתה ככה אומר עליה קדיש, בקושי אתה מבין מה אתה אומר. אתה צריך להגיד מילה במילה, כל מילה אצלך, אמא שלך, עוד מדרגה עולה בשמיים, עוד מדרגה עולה בשמיים. ואתה ככה אומר קדיש, עושה לה טובה, את החיים שלה היא מסרה למענך, אתה ממש צריך להתייחס לזה בחשיבות, בכובד משקל. אומר לו הילד, אבא, אני מתנצל, אבל לא הכרתי את אמא שלי בכלל. אז איך אתה רוצה שאני עכשיו ירגיש את אמא, איך שהיא הקריבה את החיים שלה למעני? הרי לא הכרתי אותה בכלל. לצערנו הרב, זה גם כן הסיפור שלנו עם בית המקדש. איך מבקשים מאיתנו שנרגיש כאב על בית המקדש, אבל אף פעם לא ראינו אותו. אבל אתם צריכים לדעת, כל צער הכי קטן שיש לנו, בן אדם רוצה פרנסה, בן אדם רוצה שידוך, בן אדם סתם יש לו איזה שכן שסתם שונא אותו, כל זה בגלל שאין לנו בית המקדש. אם היה לנו בית המקדש, כולכם היום הייתם בלי צרות, כלום כלום. מה, אנחנו אגואיסטים? אני עכשיו רוצה בית מקדש כדי שלא יהיה לי צרות, אלא מה, אנחנו גם צריכים לבקש על עצמנו וגם על הקדוש ברוך הוא. ברגע שיהיה בית המקדש, בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יהיה איתנו פה, וזה הדבר החשוב שאנחנו צריכים. אם הקדוש ברוך הוא פה, הכל פה.